נעשה קומפליט. אוקיי, התחלתי. אז שלום, ברוכות הבאות, ערב טוב, בוקר טוב, צהריים טובים, שבוע טוב. אנחנו בשיעור השני של לימודי חשיבה הכרתית ימימה. אני אזכיר לנו קצת מה דיברנו ועל מה דיברנו, ואנחנו נתקדם היום בהכנה. ולפני שאני פותחת, אני כן רוצה שתפתחו מיקרופונים ותגידו משהו אחד שהדהד, חלחל לכם מהשיעור הקודם לשיעור הזה. משהו שקפץ, משהו שהדהד, משהו שדיבר, מילה, מלאכה שעשיתם, משהו אחד שקרה לכם, זה השיתוף שככה מכניס אותנו לשיעור, ואז אני מתחילה בשיעור החדש. אבל קודם כל אני אוספת רגע את הדברים שהיו לנו. אז בבקשה, מי שרוצה לשתף, תשתף, משפט קצר, משהו שהייתה הבנה במהלך השבוע. אני יכולה לשתף, בבקשה תודה לי. דלית. אני רוצה לשתף שאת אמרת בשיעור הקודם, אה, לראות את הדברים הטובים, כאילו להכניס אותם לתבניות של דברים טובים. אז אני מאוד שמתי לב לכל מיני סיטואציות שקרו לי, שהחלטתי לא לקחת את הדברים הרעים, אלא רק את הטובים, ועם זה להיות מאושרת. וזה יכול להיות בדבר מאוד מאוד קטן, כמו הזמנה שהזמנתי משפחה, חברים לערב הדלקת נר, וחלק אמרו שבאים וחלק לא באים, וכזה בהתחלה התחלתי, אז אמרתי לא, מי שבא כיף לי, זהו, זה הדברים הקטנים, אז זה השיתוף שלי. איזה הבנה נפלאה. ואנחנו נדבר על זה עוד רגע, על החלקיות, אבל זה ממש הבנה שבפרקטיקה את מיישמת את זה. כן, קיבלתי דחייה, כמה אמרו שלא, זה לא עליי, זה לא הילדה הדחויה, זה לא הילדה הלא רצויה, זה הם לא יכולים, לא מתאים להם, ואני אשמח בחלקי, מי שיהיה. נכון, זה וואו, בדיוק מקסים. זה, איזה יישום של הבנה. כן, נהדר. ממש. אוקיי, עוד בבקשה. כן, אני מוכנה לשתף. אה, אני כבר חודש ימים עם בעיה רפואית, והגיעו תוצאות ה-MRI שמראות שיש לי שבר בברך. מקשה עליי ללכת וזה, והייתי, כאילו פתאום הבנתי שיש פה איזשהו סיפור עם מסר, לא סתם זה הגיע, ואני עכשיו צריכה לנהל את הדיבור הפנימי הזה, מה פתאום שבר, למה שבר, לא הייתה חבלה, לא כלום, ואיך אני עכשיו מבריאה את עצמי גם קצת בכוח התודעה, והתחלתי לעשות מה זה הכרות תודה על העניין הזה. קודם כל, תודה לאל שזה רק שבר, וואלה, יכול היה להיות עכשיו גם איזה גידול, כי זה מה שגם אמר לי הרופא, שאדם שם כנראה לא זורם, משהו עוצר וזה, איזה כיף, אין גידול, הצ'יסטה מאוד קטנה כמו שהם רואים אותה, אז יש שם עצם שנשברה, נטפל בה. והתחלתי פתאום להוקיר תודה למתנה הזאת, כי הרופא אמר לי, כנסי למים ותלכי. אני מים, אני לא שוחה, אני פוחדת מאוד מבריכה, לא נכנסת למים עמוקים. ואני באותו יום מהרופא הלכתי ישר, קניתי מנוי, עשיתי מנוי לבריכה, קניתי לי בגד ים שאני אוהבת להיות בו, שנוח לי, והתחלתי ללכת במים, ולא מעניין אותי שכל השחיינים לידי ככה רצים ומסתכלים, ואני חצי שעה הליכות, ואני אומרת תודה לאל, שהנה חזרתי למים, ולאט לאט התחלתי לשחות, ואיזה יופי, זה אחלה מתנה להיות בדבר הזה. ואתם לא מבינות איזה שינוי חל אצלי, אה, אה, מבחינה בריאותית, פתאום אני יכולה לדרוך, לעשות כמה צעדים, וכל יום יותר טוב, ביי למשככי הכאבים, והעבודה החיובית הזאת כל כך, זה החלקיות. אומרת, אוקיי, זה החלק הזה, שאני עכשיו שמה אותו בפוקוס, ועליו אני בהכרות תודה, ואיך זה מקרין ומשפיע על כל היתר. מהמם. זה היה חזק ככה השבוע הדבר וואו, הזה, איזה מתנה, איך לקחת את ממש, זה? כן, וואו. ממש.
ואני אגיד לך משהו שפעם למדתי לא בימימה, אבל זה קשור, זה על הברך. הברך מחברת בין עולמות עליונים לעולמות תחתונים, בין למעלה ללמטה. ואם יש ברכה, הברך מחוברת למשהו עליון, למשהו עם שליחות, למשהו עם ייעוד. ברך, עם ה' זה ברכה, המילה הזאתי, אז ברגע שזה מחובר למשהו עם שליחות, עם משהו עליון, אז יש ברכה. ומשפט של ימימה, שהיום הייתי אמורה לדבר עליו, אבל אני עכשיו כבר אדבר עליו, אני לא עומדת באיפוק, זה דיוק מושך ברכה. כשאני מדויקת, אני מושכת ברכה אליי. אני מדויקת בכסף, אני מדויקת בתזונה, אני מדויקת בספורט, אני מדויקת בהכנסת אורחים שלי, אני לא מגזימנית. נגיד, כל דבר שאני מדויקת במחשבות שלי, כלפי הבן זוג שלי, כלפי הילדים שלי, כלפי עצמי, אז דיוק מושך ברכה, זה משפט מימימה, זה בנוסף למשפט המקסים שדיברנו על חלקיות מתוקנת היא חלקיות מתקנת, בעצם כל העניין זה לראות, ממש להכריח את עצמנו לעבוד על זה, לראות את הטוב. ומה שאת עשית כל כך יפה, גלית, וזה מרגש, מקבלת תוצאות MRI, שבר לא ברור, את אומרת איזה יופי, זה רק שבר, איזה יופי, זו הזדמנות שלי להיכנס למים, איזה יופי, יהיה לי בגד ים חדש. עכשיו בחיוך אני מגזימה עם כן, לא, בסדר? זה העניין הוא, וואו, את לוקחת מהנמצא, מהיש, את הטוב שבו. זה לא שאין רע. שבר, אולי זה אוסטופורוזיס, אולי זה שבר מאמץ שעשית, אולי לא שמת לב ונקעת את הרגל בלי מיסים, בכל זאת, את יודעת, יש כל מיני דברים. לא, זה שבר מאמץ. תודה, המציגה אינה רופאה. אני רק מחייכת ואומרת שזה להסתכל על החלקיות הזאת. וואו, אז עשיתי כנראה מאמץ, אז איך אומרים, עשיתי מאמץ ואני צריכה לדייק את המאמצים שלי עכשיו. כן. יופי, תודה רבה, איזה שיתוף נפלא. עוד מישהי רוצה לשתף אחרונה ודי, סליחה? אז אנחנו ממשיכות. זאת אילנה מדברת. בבקשה אילנה. מאוד קשה לי היה להתחבר ושוש עזרה לי, אני ממש מודה לה על זה. את ביקשת שנכתוב בסוף שבוע בשיעור ההוא, שביקשת שנכתוב כמה דברים, אז כתבתי שאין אשליות ואני המולכת בממלכתי, שזו דרך חשיבה, אני הראשונה בכל יום מחדש, זו דרך המחשבה, שטוב לי עם עצמי אז טוב לי בכל פינה שבא אלך. לפעמים טוב להיות ילדה שננזפה כי אז השליטה לא בדבר, לא ניתנת לי לאפשרות להבחין למה כועסים על מה שאני עושה. זאת אומרת תודה על עירית שנעמה לי מאוד. זאת אומרת שהדרך של ללמוד לשלוט באמירות זה מאוד חשוב. והשבוע אמרתי לכתוב פתיחה, אז כתבתי שבוע חדש עם זמירות חדשות, עם הראש, עם הכאב הפוליטי שעוטף אותנו לצערי הרב, ואני לי אומרת כך פשוט כל בוקר מודה על כל יום מחדש, על ההפתעות שיגיעו, על מה שאני לא יכולה לעשות, אני מעבירה בתפילת אהבה שיהיו ימים טובים יותר. אמן, תבורך המברכת. את עשית המון עבודה, את יכולה לקחת רק את מה שכתבת ולפרק את זה, ועל כל חלק להרחיב ולהוסיף עוד אסוציאציות והקשרים שאת נמצאים לך בזרם התודעה, בזרם ההכרה שלך. אז לימודי חשיבה הכרתית זה להכיר את הפנימיות שלנו, להתקרב לעצמנו. אז אני מתחילה בשיעור שלנו, ככה אחרי השיתופים המרגשים האלה, אני עוד לא מכתיבה, אבל אני אומרת כמה דברים כלליים. אז דיברנו מה המטרה של ההכנה, אז קודם כל לפני המטרה של ההכנה, אני אגיד שזה שיעור רוחני, זה שיעור של התפתחות, לכן הוא נמשך ברצף, אין לו התחלה מוגדרת ואין לו גם ממש סוף, זה לימוד התפתחותי ולהתבוננות מיטיבה וחדשה על עצמנו ועל החיים שלנו, לכן בכל רגע נתון אפשר להצטרף, אפשר לצאת,
מישהי הודיעה לי היום מהקבוצה שהיא נאלצת לעזוב בגלל איזה מצב בריאותי וטיפולים שהתחילה היום. איחלתי לה בריאות, שאלתי אותה אם זה ייטיב לה להיות בשיעור בלי מצלמה, אם היא תרצה שנשלח לה הקלטה, אז היא אמרה שבשלב זה היא החליטה פשוט להוריד מעצמה עומסים, אז כמובן הצעתי לה ביוזמתי להחזיר לה את הכסף. הקטע הוא באמת לא בכוח, זה כל אחת נקלטת, כל אחת לומדת, וכל אחת צריכה לבוא עם הרצון. אתם זוכרות שדיברנו על הרצון בפעם הקודמת? זה גם המוכנות וגם הרצון. אז במילה רצון אני אמרתי שיש את המילה נוצר וצינור, אנחנו כולנו צינור, ואני צינור למשהו שאני, של האינטואיציה, של הכוחות, של שרשרת הדורות. לא מזמן קראתי ספר נפלא, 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 אני ממש ממליצה לכם, של דוקטור גלית אטלס, היא פסיכולוגית קלינית, היא גרה במנהטן כבר 30 שנה, היא מלמדת דוקטורנטים בקולומביה לפסיכולוגיה, והיא כתבה ספר שנקרא ירושה רגשית. זה איזה ירושה קיבלנו במשפחה בלי לדעת, בלי לשים לב, בכלל לא במודע שלנו, דברים שעוברים במשפחה ומתגלגלים, ואין לנו מושג אליהם, זה משהו, איך אומרים, באוויר של המשפחה זה עבר, ועד שאנחנו לא עוצרות ומתבוננות ושמות לב מה שלי, מה לא שלי, מה השליחו עליי, מה קיבלתי כילדה, מה קיבלתי כלומדת, מה הבחירה שלי. אז הפינה הזאת, הפינה של הספר שהמלצתי, היא באמת, זה ספר לא פשוט לחלק מהאנשים לקרוא אותו, אני קראתי אותו פעמיים, בפעם השנייה מרקרתי אותו, הוצאתי משם המון תובנות על עצמי, על החיים, ובימים מה שאנחנו לומדות, זה באמת לעצור ולהתבונן ולהבין את היחסי הניתן לנו. פה תרשמו את המשפט הזה, אנחנו לומדות בהתאם ליחסי הניתן לנו. מה שאני יכולה להבין בחלקיות, זה לא הכתבה עוד, זה רק מילים שלי כהקדמה לשיעור. אז היחסי הניתן לנו זה מה אני מסוגלת כרגע. מסוגלת זה לא כי אני אינטלקטואלית יותר או פחות, חכמה נבונה כאלה, ממש לא. זה מה ניתן לי להבין בהתאם למצבי כרגע. כרגע אני שקטה ואני נינוחה ואני קולטת, ויש רגעים שאני סוערת, שיש לי הצפה של משימות והצפה של רגשות, וכן כן יש לי unfinished business עם אח שלי, דוד שלי שלא יבואו בחנוכה, אני סתם ממציאה עכשיו. זאת אומרת הקטע הוא באמת שלפעמים שאנחנו לא קשובות אז אנחנו לא קולטות את המידע, ולפעמים האנטנות פתוחות ואני קולטת המון המון דברים שלא שמתי לב אליהם לפני זה. אז I noticed something, אני שמתי לב למשהו, זה לפי רמת הערנות והיכולת שלי כרגע לקלוט את העניין. אומרת עוד משהו, אני אומרת עוד משהו כהקדמה, שאומרת לנו ימימה שבכל אי הבנה, זה כדאי לכם לרשום, בכל אי הבנה יש אי של הבנה. ואני שמה את כולנו על שקט, שלא נשמע את הדיבורים, או תשימו אתם את עצמכם על מיוט, בסדר? פשוט שתרצו לפתוח אז תפתחו כי אתם רוצות לדבר. אז בכל אי הבנה יש אי של הבנה, הכוונה היא שאנחנו אוספות איים קטנים של הבנה, הבנתי את זה, זה לא פיזיקה גרעינית, אבל הבנתי כרגע את זה, וכרגע הבנתי את זה, וכרגע אני לא מבינה, וזה בסדר. מה זה הבסדר הזה? זה התיחום למשהו הזה שלא הבנתי. זה הבנתי שכרגע עמוס לי, אני בחרדה, אני בפחד, אני בקנאה שמציפה אותי, אני בתחרות עם מישהו, אני בהשוואות, אני בכל הדברים האלה. אז המטרה של הלימוד זה לאסוף כל הזמן איים של הבנה ולתחם את האי הבנות. ולדעת שזה בסדר שלא הבנתי, אני לא אמורה להבין את הכל. עוד משהו אחד, אנחנו באמת מסתכלות על הטקסט הזה ויודעות שיש לנו מה לקחת ממנו לחיי היום יום, ולכן הבנה זה יישום של הנלמד. אז גם אם לא כולכם כרגע השתתפתם בפתיח שאמרתי מה לקחתי מהשיעור הקודם, גם אם לא השתתפתם, אני בטוחה שמה שאמרו כאן דלית וגלית ואילנה, לקחתם משהו מתוך מה שהם אמרו, אמרתם בטח גם לי זה קרה.
זאת אומרת, אני שמה לב, בא לי להגיד, היום היה חשמלטור בבית והתקין גוף תאורה מאוד מאוד יפה שקניתי ממישהי שחיסלה בית, ובעלי ירד ואמר, זה עקום, זה ישר, אמרתי לו, אבל תראה איזה גוף תאורה יפה, תראה את החשמלאי הזה שבא עם הסולם ועם כל הארגזים, הוא לא ביקש סולם, הוא לא ביקש שום דבר, לראשונה בחיי היה לו את הכל, לאותו איש מקצוע מקסים, אז קודם כל בחרתי לראות מה יש, ואחרי זה עשינו את התיקונים, גובה נברשת, ואם היא עקומה או ישרה, אבל עצם העובדה ששמתי לב, אנחנו פותחות בטוב, ההוא יצא, אמר איזה חוויה לתת לכם שירות, אני תמיד יבוא לפה. אז זה המעגל הזה שמייצר את העוד ועוד טוב ועוד לראות טוב. אז אני אספר על זה שדיברנו בפעם הקודמת, שהמטרה של ההכנה, אני מדברת מתוך הטקסט, המטרה של ההכנה היא להכין אתכן ללימוד אשר מאוד מורכב. מורכב שונה ממסובך, הוא לא מסובך, הוא מורכב. ואם הוא מורכב מחלקים, ובכל חלק חלקיקים. חלקיקים וכל חלק נושא את האור כולו. זאת אומרת, גם אם אני עכשיו לקחתי חלק מאוד גדול, אני מפרקת אותו לחלקים, ובכל חלק אני מנסה להבין מה הבנתי. ובכל שלב, לכל חלק יש את השלבים שלו, זאת אומרת, במורכבות הזאת ישנם תיחומים שמאפשרים סדר, ומטרתם להבהיר ולחזק. אז מה מטרת הלימוד? היא להבהיר לנו דברים במה אנחנו טובות, זה לא לימוד החוצה, זה לימוד פנימה. במה אני טובה, במה אני טובה, במה אני עפה על עצמי, ואם אני לא עוד עפה על עצמי, אז אני צריכה להתחיל לעוף על עצמי. זאת אומרת, הלימוד הזה, המטרה שלו, לאפשר לי לראות, להבהיר לי, להוציא את הרע ואת הביקורת ואת השיפוטיות, ולחפש במה אני טובה. עכשיו, אם קשה לי להסתכל על עצמי במה אני טובה, אפשר להתחיל לראות את הזולת, להסתכל במה הזולת טוב, ואם אני רואה בבן זוג שלי דברים טובים, איזה כיף, אז כנראה גם אני ראויה אם אני רואה בו דברים טובים. אומרת קייטי ברון משפט מאוד יפה, שהיא אומרת, בשביל זוגיות טובה צריך רק אחד, אבל למדנו כל החיים, it takes two to tango, נכון? אתם זוכרות את המשפט הזה? שצריך 2 לטנגו, וקייטי ברון שעברתי אצלה 10 ימים אינטנסיביים, אז היא אמרה לנו צריך רק אחד. מה זה רק אחד? כשאני משנה את איך אני רואה את הזולת, איך אני רואה את הבן זוג שלי, נגיד, אמרה לי איזה חברה לפני כמה ימים שהבן זוג שלה נורא משעמם אותה, כי הוא רק מספר לה על העוזרת ועל הטכנאי באוטו, והוא לא עובד כבר כמה חודשים, אין לו על מה לדבר איתה יותר, והיא משועממת, אז היא חושבת להיפרד ממנה. עכשיו, באמת, זה יכול להיות סיבה טובה להיפרד, אבל אם הוא משעמם, תחשבי, כאילו איפה את משעממת את עצמך? זאת אומרת, איפה את משליחה עליו את השעמום הפנימי שלך, כי גם את באיזשהו צומת בחיים. אז המטרה של הלימוד היא להבהיר ולחזק. מה להבהיר ולחזק? את החלקים החיוביים הטובים שלנו. ואני כבר נותנת לכם מלאכה לשבוע הבא. לא שייך לימים, אני מאוד אוהבת לתת מלאכות שהן מעולם הקואוצ'ינג שאני באה ממנו. אז המלאכה היא לרשום לעצמכם, על עצמכם, מקסימום דברים, לפחות 10 דברים שאת טובה בהם, שאת אוהבת בעצמך, שאת גאה בעצמך. 10 דברים זה כלום. ואז תשלחו וואטסאפ או מייל ל5 אנשים שמכירים אתכם, ילדים, נכדים, חברים, עובדים, בוסים, תגידו במסגרת לימודים שאני לומדת כרגע, קיבלנו משימה, אנא תעזור לי עד חנוכה לממש את המשימה הזאת, זה 2 דקות לוקח. תרשום בבקשה תגיד לי, מה הם 5 החוזקות שלי, מהי חולשה אחת שלי, ואיפה אתה רואה אותי בעוד שנה, שנתיים. תשאלו את השאלה הזאת לפחות 5 אנשים, משפחה, חברים, בוסים, לא משנה מה, כפיפים, לקוחות, תאספו את כל התשובות, ככל המרבה זה משובח, תעשו יותר מ5, זה ממש
אור גדול. עכשיו נתתי את המשימה הזאת לפני שבוע לאיזושהי קבוצה שעובדת אצלי פיזית, ואחת אמרה לא, אני לא רוצה לשאול, ואחת אחרת אמרה לא, אני יודעת מה יכתבו לי, אני לא רוצה לשאול. ובסוף היא כן עשתה את התרגיל, ואמרה שהיא פשוט הייתה מופתעת מכמה גילו לה עוד על עצמה, דברים שהיא לא שמה לב, שהיא לא הייתה ברגישות להגיד לזה את השם הזה. אז אני מזמינה אתכם לעשות מסע קטן, ולשאול את האנשים שיבהירו לכם ויחזקו לכם מה רואים בכן. תורת המראות, כולנו מראות אחת לשנייה. אם אני רואה בך טוב, אני גם טוב. אם אני רק ביקורתית אלייך, ורק אז כנראה גם בי יש חלקים כאלה. אז אנחנו, אם יש לכם שאלה או משהו, או תכתבו בצ'אט, או תעשו לי סימן, אז אני אפסיק את הספיץ' שלי. אז אנחנו בהכנה, ואנחנו הגענו להכנה, שההכנה מכינה את הלומדת שרוצה ללמוד, תמצא כלים ראשונים להתקרבות לחומר מורכב. אז הדגש כאן על הרוצה ללמוד. לפעמים שלא לשמה בא לשמה. אני לאו דווקא רוצה, תוהה, חושבת, מתלבטת ללכת לחדר כושר, אני אנסה לשחות, אבל כשאני באה לשחות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אני מתלהבת, הגוף מאוד שמח, אני שוחה הרבה וכמעט כל יום, ואני מאוד מאוד שמחה, זה עושה לי וואו. עכשיו פעם שאמא שלי הייתה אומרת לי, כדאי לך שחייה, זה הספורט הכי שווה בעולם, הייתי אומרת לה, אמא, שחייה זה לזקנים. אני עכשיו, איך אומרים, שוחה ולא מרגישה זקנה. אז העניין הוא באמת שצריך רצון בשביל להתחיל את הפעולה, אבל אחרי שמתחילים את הפעולה, זה מתחיל, יש איזשהו כוח אנרציה. אבל אם זה לא מדויק לי, התחלתי וניסיתי עוד טיפה, וזה לא מתיישב לי, לא יושב טוב. זה כמו בגד שהוצאתי מהארון, מדדתי והוא לא יוצא מהחדר. 6 פעמים זה קרה לי, 3 פעמים זה קרה לי, סימן שזה הרגע לשים אותו בשקית, של לתת לויצו או לתת ליד 2. זה מה שצריך לעשות עם בגדים שלא משתמשים בהם הרבה פעמים. אז הוא מאוד יפה וקניתי אותו בקצת כסף, הרבה כסף. הוא לא מדויק לי הבגד הזה, משהו לא עושה לי טוב, לא מרחיב לי את הלב. היפנית מארי קונדו, זאת שמסדרת ארונות והכל, שאני קראתי את הספר שלה כאילו אני קוראת בלש, באמת זה היה מין מתח גדול, מה היא אומרת, באמת אני קראתי אותו בשקיקה, ואני הסתכלתי אתמול במהלך השבת, עשיתי סדר בארון חורף קיץ, ובאמת 2 תיקי איקאה ענקיים לתת, כי אמרתי אוקיי, זה לא משמח אותי, אני לא לובשת את זה כבר כמה שנים, אני חושבת שיום אחד, כי זה בגד מאוד טוב, מבלינקי או מקוס או מכל מיני, שמתי 2 תיקי איקאה, יגיעו מחר מחרתיים במהלך השבוע לאן שזה צריך להגיע, אבל איזה כיף, שחררתי אנרגיה, לא ללכת לקנות, פשוט שאני אדע מה יש לי ויהיה לי כיף עם מה שיש לי. אז הקטע כאן שהיא אומרת לנו, שמטרת הלימוד שלנו זה להכין אותה להתקרב לחומר מורכב, ולכל אחת זה מתאפשר, לעמוסה מאוד ולפחות עמוסה ולמעט עמוסה. מה זה עומס? דיברנו על זה, אתם זוכרות? עומס זה הערבוב בין השדה של הילדה והלומדת, עומס זה פחד, חרדה, השוואות, היסוס, ובקבלה אומרים שהיסוס, לא היסוס, ספק בגימטריה שווה עמלק. כשאני בספקות על משהו, זה הורג אותי. זאת אומרת, הספק בראש שלי גורם לי לעמלק שהורג אותי את הקטנטנה. אז ספקות בראש שלנו, יש לי ספק, אם יש ספק אז אין ספק, אני לא בטוחה אם מישהי באה להתייעץ איתי, אם לקחת איזושהי עבודה או לא, אם לסגור חוזה עם איזה ארגון חדש או לא, כסחירה, מעצמאית לסחירה. ואתמול היא אומרת לי בהליכה ברגל, לילית, אז היא אומרת לי, אני לא בטוחה, אני הולכת להם לרעיון, זה כבר הרעיון האחרון שכנראה מקבלים אותה, אני לא בטוחה אם אני רוצה את זה. אז אמרתי לה, אם את לא בטוחה, אז את לא תעשי את זה. כי אם המניע היחידי זה הקטע של כסף והישרדות וביטחון כלכלי, לקבל משכורת בזמן, אבל הלב שלך לא שם, אז מה? את משכנית הלב שלך בשביל כסף? מי יביא לך חלקי חילוף כאלה?
עכשיו אני לא אומרת אם אין לחם וחמאה בבית, חס וחלילה, אבל אם יש לחם חמאה וריבה טובה, אפשר להגיד אוקיי, אז אני נותנת לעצמי הזדמנות כמה חודשים להמשיך להיות עצמאית ולראות איך זה עובד. אולי להרחיב את העבודה בכיוונים אחרים. אבל אם זה מנקר לך והספק הזה יושב לך, זה לא מדויק לך. אז אני חוזרת כאן לעניין של עמוסה. עמוסה מאוד, עמוסה פחות. תרשמו לעצמכם עכשיו לדקה וחצי, אני אעשה שקט, אני לא אדבר לדקה וחצי, ואני אבקש מכם לרשום מה זה עמוסה עבורך. מה זה עומס עבורך? מישהו מוכנה לשתף מה היא כתבה? או להגיד מילה ממה שהיא כתבה? בבקשה גלית. בבקשה נעמי. נעמי וגלית. אז נתחיל עם גלית ואחרי זה נעמי. כתבתי אוסף של מטלות שאני נדרשת לבצע אותן בפרק זמן מסוים, אוקיי. מוגדר. אוקיי, תודה. נעמי? יש שני דברים, אחד אולי מצחיק, אחד לא יודעת, אני אגיד אותו. נעמי, את יכולה להגביר את עצמך או שאני אגביר אותך? כן, אני אעשה. תודה. עכשיו, כן. עומס עבורי זה כשאין לי תוכנית מה לעשות בבוקר, כשאני קמה. זה עומס קשה עליי, זה מצחיק, אבל זה מה יש. זה לא מצחיק בכלל. כן, זה עומס רגשי. אין לי בעיה עם עומס פיזי אף פעם, עומס רגשי. אוקיי. אני יכולה להגיד גם כאן משהו? בטח, מי אומרת? אני כתבתי שעומס עבורי הוא חוסר קשר עם חברים, או קושי בתוך יחס משפחתי, והיום זה כיצד אפשר ליצור קשר עם המדיה שהיא כל כך מכבידה ומעמיסה, שבאמת זה עושה לי את הקושי הכי גדול היום בחיים. אוקיי. וואו, דברים מעניינים. כן. בשבילי עומס זה משימות שאני נוטה לדחות, כמו ניפוי ארון הבגדים, טיפול בניירת, וזה מעמיס לי את המוח. יופי. עוד. וואו, אחלה דברים אמרתם. כן, בבקשה, מי רוצה להגיד? אצלי עומס אצלי זה מחשבות שלא נותנות מנוח. מחשבות טורדניות. וואו, תודה רבה. שוש? אני כתבתי בצ'אט. לא הלכתי לי, רגע דקה, אני לא הסתכלתי בצ'אט היום בכלל, אז רגע, אני עכשיו אני מסתכלת. רעש בראש, מעמסה על הנפש, חוסר יכולת להתרכז, מרחיק אותי מהסנטר שלי. תודה איילת, יופי. ומי עוד רצתה להגיד? שוש? סליחה. אז אני מאוד התחברתי לחלק הרגשי שמישהי אמרה מקודם. עומס עבורי זה שאני לא מוכנה למשהו, לא פתוחה למשהו, בגלל שאין לי מקום לדבר הזה בי. אני עסוקה עם משהו שממלא אותי באותו רגע, ואולי גם לא מעוניינת במה שעומד לפניי, אם זה משימה, אם זה אדם או מה שזה, ופשוט זה מביא אותי לדחיות ולהרחקה, אבל זה לא עוזב, כן? זה לא עוזב. זה כמו שאמרת בשבוע שעבר, להתעלם מהכתם באמצע המפה, אבל הכתם לא ייעלם. זאת אומרת, יש דברים שמעסיקים אותנו. זהו בערך. אוקיי, תודה רבה. ויהודית, רצית להגיד? אצלי זה משימות חובה שהן לא כיפיות, או דברים שאני עושה שהם דברים יאים אך לא נעים לי, כי אני פוחדת מאיזושהי ביקורת או נכנעת ללחץ קבוצתי,
איזשהו היסוס, אני צריכה לעשות, אך לא רוצה, ואני ממש נקרעת. ומשהו שאני לא מדויקת לי, אני מרגישה שזה לא מדויק לי, אך זה הנסיבות. וואו, אתם לא מבינות איזה שפע מהמם העליתם פה. והעליתם שפע שאני לא יכולה להתייחס לכולו. אני אתייחס רק לעומס בשפה הימימאית. בסדר? אני אדייק לכם קצת את המושג הזה. העומס בשפה הימימאית, אני פותחת סוגריים בתוך ההכנה, שאני מרחיבה קצת משהו על עומס. עומס כשמו כן הוא מכביד, הוא מעמיס, הוא מעכב, הוא לא רלוונטי לחיים שלנו בהווה. העומס מכיל בתוכו חלקים שמחלישים אותנו ומסתירים מאיתנו את הכוחות שלנו. כעס, היסוס, סגירות הלב, ריצוי, הצטדקות, ביקורתיות יתר, ויתור יתר, אשמה. העומס נוצר לנו בילדות. אני מדברת בקצב הכתבה למרות שאני לא מכתיבה, שתוכלו כאילו לספוג את המילים ולרשום אותם למי שרוצה לרשום כרגע. אז העומס הזה נוצר לנו בילדות מתוך מערכות היחסים שהיו לנו בעיקר בבית, ומתוך חוסר מסוים בתנאים רגשיים כמו חום וביטחון. אם האמא שלנו, אנחנו נלמד את זה תכף בהכנה, אם האמא שלנו לא נתנה לנו חום, אז ייווצר אצלנו צורך לעבוד מאוד מאוד קשה בשביל לקבל את החום הזה בחוץ. אנחנו לא נהיה מספיק בטוחות שאנחנו אהובות ורצויות בעולם הזה, אז אנחנו כל הזמן נשתדל לעבוד עוד ועוד ועוד. אין מה להאשים את האמא שלנו, זה מה שהיא ידעה לתת, נכון. זה מה שהיא יכלה לתת בתקופתה, בזמנה, ברמה הרגשית שלה. אני אומרת לעצמי, איזה כיף שהיא לא נתנה לי את כל מה שהייתי צריכה מושלם, כי אז השוקו היה טעים, ולא הייתי לומדת לדבר, ולא הייתי עושה כלום בחיים האלה. המוטיבציה שלי, עירית, מגיעה מזה שחסר. היו חסרים ילדים במושב, אז הקמתי את תנועת הנוער במושב. רציתי חברה, רציתי שיהיה לי קבוצה. זאת אומרת, דווקא מהחוסר מגיעה הגדילה. עכשיו, להסתכל אחורה לזה, ולראות איזה מתנות קיבלתי מזה, זה בבחינת למשוך חוטי זהב מהילדות. לקחת משהו שהיה שם טוב ולראות איך הוא הפך לאבן מכוננת בחיים שלי. אז אני אדבר עוד על עומס רגע, טוב? הוא מכביד והוא מעמיס. אני לא יודעת מה אני אעשה היום, אין לי תוכנית. מי אחראי להגיד לי מה אני עושה היום? רק אני. מי אחראי להגיד לי אם אני מזמינה את כולם או מזמינה רק חלק? רק אני. מי שופט אותי על המעשים שלי? השופטת הכי גדולה בעולם זה קודם כל אני. כל האחרים ששופטים ומבקרים, כי הם תפסו טרמפ, הם ראו שאני עושה את זה נהדר, אז הם אומרים יאללה גם אנחנו. ונגיד אני באמת לא שופטת ואני לא ביקורתית, ויש לי מסביבי אנשים ביקורתיים, ולמה ככה ולמה ככה. ככל שאני אתחזק יותר ויהיה קרובה לסנטר שלי, אני אגיב לאותם אנשים ואני אגיד להם שזה שלי, וככה אני אוהבת את זה, וככה אני רוצה את זה, וזה מה שמתאים לי, זה מה שמדויק לי, זה מה שאני אוהבת לעשות, זה מה שמתאים לעירית, מה שמתאים לאיילת אני לא יודעת, איילת תקבע על איילת, ודלית תקבע לדלית. זאת אומרת, העניין הזה של העומס שאנחנו מדברים עליו הוא עומס מהילדות שיושב על הדבר הזה שאנחנו רצינו לרצות, אנחנו רצינו שיאהבו אותנו, שיקבלו אותנו. שהייתה אצלי היום מתאמנת שסיפרה שהיא חושבת שעד גיל 40 היא לא קיבלה שום החלטה לבד. היא תמיד עשתה את כל מה שהוריה רצו, אמא נרקסיסטית קשה, גם אבא היה מרצה את האמא, בעל שאחרי לידה ראשונה של הבת שלהם חווה משבר נפשי מאוד מאוד קשה, יש לו אמא סכיזופרנית, והוא הפך להיות גבר אלים. היא בגיל 40 התעוררה שהיא גרה, חיה עם בן אדם אלים שהוא מכה אותה. לקח כמה שנים טובות, בעזרת הרבה חברים ותמיכה,
שיצאה משם והיא היום לא איתו והיא בזוגיות חדשה ומיטיבה. אבל הדפוס הזה עם אימא נרקסיסטית לגבר נרקסיסט, לגבר מכה, אז היא למדה לשתוק ולשתוק, זה היה הדרך היחידה לשרוד את העולם. כי אם היא הייתה מדברת, היא הייתה חוטפת מהאימא שלה. אז אני מספרת על זה שגם נראה את ההקשר הזה של הילדה. הילדה חייבת הייתה לשתוק, אחרת מה היא הייתה עושה? אז העומס נוצר בילדות מתוך מערכות היחסים שיש לנו בבית. והרבה פעמים דרך זה שאנחנו ריצינו ודרך זה שאנחנו מרדנו, תפסנו איזשהו סוג של ביטחון, שאנחנו מבינות איך המערכת הזאת פועלת, ויכולנו להגן על עצמנו. ואם אנחנו יודעות היום בגיל בוגר יותר כלומדות שזה לא רלוונטי כבר, מה שקרה לי בילדות שריציתי זה לא אמור להמשיך. עכשיו אני אלך על הדוגמאות שאתם אמרתם עכשיו. אין לי תוכניות לבוקר, יש לי יותר מדי משימות. תראו, אין לי תוכניות או הרבה מדי משימות, זה אותו דבר. זה 0 או 1, זה אותו דבר. להיות באיזון זה אומר אני בוחרת איזה משימות אני כן עושה. אני לא מטפלת בכל ארון הבגדים שלי, אני מטפלת רק במגירה של הצעיפים. יש 3, אני מטפלת רק ב1. אני לא מטפלת יש לי קופסאות כאלה של תכשיטים, אקססוריז, לפי צבעים. כל הכחולים, כל האדומים, כל הכתומים, אני מאוד אוהבת אקססוריז. 40 שנה אני נוסעת בעולם וכזה, תמיד יש איזה משהו יפה לקנות, נכון? אז זה מאורגן, ואתמול התחלתי לפתוח כמה ואמרתי יאללה, לתת לנכדות, לתת לחברות, למכור ביד 2, אני לא צריכה כל כך הרבה. לא כי יש לי איזו אידיאולוגיה עכשיו להיפטר מכל מה שיש לי, אבל אם זה עוד מאותו דבר ואני כבר לא משתמשת, יאללה, תיפטרי, תתני מתנות. אז העניין הוא, לא הספקתי את הכל, אבל הספקתי מה שהספקתי. איזה כיף. זאת אומרת, העניין הוא באמת להסתפק, יש לנו הרבה משימות, להסתפק בחלקיות. לעשות משהו אחד ולרדת מהפרפקציוניסטיות. כי על זה בדיוק השיעור שלנו, תכף, אתם תראו בהמשך שתכף אני ממשיכה להקריא. אז מטרת הלימוד הינה התפתחות, את זה הקראתי לכם כבר בפעם הקודמת, נכון? מטרת הלימוד הינה התפתחות הכרתית ליש שנמצא בתוכנו. הכתבתי לכם את זה? לא, את הכתבת לנו, המטרה של ההכנה היא להכין אתכם ללימוד שאינו מורכב, נושא שלבי. את כל זה הקראתי, נכון. כל זה הקראתי. נכון. אז אני ממשיכה עכשיו להקריא. מטרת הלימוד, את זה הקראתי לקבוצה אחת, ולקבוצה של יום רביעי לא הספקתי את זה. מטרת הלימוד, אבל זה רק תקשיבו לזה, אתם לא חייבות לכתוב את זה מילה במילה, תכף אני אכתיב לשתי הקבוצות את אותו דבר. מטרת הלימוד הינה התפתחות הכרתית ליש הנמצא בתוכנו. בזמן שלמדים להפריד את העומס הנמצא, חוסם אצל כל אחת את ההתפתחות. את זה הקראתי לכם? לא. נעמי, הקראתי לכם? לא. אז אני עוברת לקצב הכתבה, לפתוח מה שנקרא, זה החלק הראשון, החלק הזה שלא הקראתי לאף קבוצה. יופי, סימנתי לי. כי חשבתי שקבוצה אחת הספקתי את זה וקבוצה אחת. אוקיי, אני בקצב הכתבה, אני מקריאה לכם משהו כמו 6 שורות. מטרת הלימוד הינה התפתחות הכרתית ליש הנמצא בתוכנו. פסיק. בזמן שלמדים להפריד את העומס הנמצא חוסם אצל כל אחת את ההתפתחות, פסיק, את ביטויי יכולתה הטובה, נקודה. זאת אומרת, קיים אצל כל אחת
עומס נפשי. זאת אומרת, נקודותיים, העומס, פסיק, אשר הוא מכלול נושא מרכיבים, כמו מתח, פסיק, כעס, פסיק, היסוס, פסיק, ספקות, פסיק, סגירות וחסימות, פסיק. בסדר המיידי, כל המרכיבים האלה נמצאים מילדות רשומים. נקודותיים. הקשר בין הורים, פסיק, תגובותיה של הילדה בזמן הגדילה שלה, פסיק, אם אם נותנת חום ממש, אז יש ביטחון, פסיק. ואם זה בחסר, מקף, תוך מאבקים, נקודה. שורה אחרונה להקראה. כל ילדה רושמת מרכיבים שאינם מאפשרים לה בגדילתה להיות משוחררת מחסימה זו או אחרת. ועכשיו מה שאני עושה, אני קוראת את זה שוב, ואתם מסמנות מילה, משפט, משהו שדיבר אליכם, ואני תכף ידבר על הקטע. אני רוצה שנספיק את הקטע הזה, מה שנקרא, שתצאו עם התובנות שלו. מטרת הלימוד הינה התפתחות הכרתית ליש הנמצא בתוכנו. בזמן שלמדים להפריד את העומס הנמצא חוסם אצל כל אחת את ההתפתחות, את ביטויי יכולתה הטובה, זאת אומרת, קיים אצל כל אחת עומס נפשי. זאת אומרת, העומס אשר הוא מכלול נושא מרכיבים כמו מתח, כעס, היסוס, ספקות, סגירות וחסימות. בסדר המיידי, כל המרכיבים האלה נמצאים מילדות רשומים. הקשר בין הורים, תגובותיה של הילדה בזמן הגדילה שלה. אם אם נותנת חום ממש, אז יש ביטחון, ואם זה בחסר, תוך מאבקים. כל ילדה רושמת מרכיבים שאינם מאפשרים לה בגדילתה להיות משוחררת מחסימה זו או אחרת. תרשמו מה לקחתם, בצ'אט תרשמו מילה משפט שדיבר אליכם, ואני כבר מדברת על הקטע הזה. אבל זה חשוב שתהיה לכם הבנה אישית. אתם זוכרות בפעם הקודמת דיברתי על הבנה אישית, חשוב שלכל אחד מבינה, אז שיהיה לכם הבנה אישית קטנה לרשום עכשיו. סליחה שאני מפריעה לך. אני לא יודעת איפה אני יכולה לרשום את זה, כי אין לי... אין לך, זה בסדר, לא נורא. זה בסדר. אז תגידי לנו בקול רם. אני אגיד בקול רם, אני רק אהפוך את הדף יגיד. אני כתבתי, מה שנותן לי זה הפרדה של העומס. ולמה אני כותבת את זה? אמי רצתה להיות מהנדסת, ואבי לא תכנן ללכת ללמוד בתלמודים גבוהים. אז סבתי זכרה לברכה אמרה, מי קינד, אישה לא יכולה להיות יותר חכמה מהגבר.
והדברים האלה באיזשהו מקום נשארו חרוטים לי ככעס על שלא היה בה אומץ לעשות את מה שהיא רוצה ולעשות מה שאמרו לה לעשות. מדהים, הנה עומס מהילדות, ביקורת, את לא יכולה, את לא צריכה, זה לא בשבילך. אתמול ראיתי בנטפליקס סרט מאוד מרגש, ממליצה לכם בחום, נקרא רכבת הילדים. זה על סרט על ילדים בנפולי במלחמת העולם ב-1944, ששלחו אותם מנפולי למקום אחר באיטליה. זה לא סרט על השואה, זה סרט על ילדים איטלקים, ששלחו אותם לבתים אחרים, למקומות אחרים, וזה סרט מאוד רגיש, ובדיוק הסתכלתי עליו אתמול ואמרתי לעצמי, זה היה בערב כזה אחרי סידור ארון, הייתי צריכה ממתק לפני שאני רק חושב שסידרתי, והסתכלתי על זה ברמה של חום האם, על החום שהילד היה זקוק, שהוא ביקש, מה הוא קיבל, מה הוא לא קיבל. זה כל כך סרט מרגש, שווה לראות אותו. אני מסתכלת על הצ'אט על מה שכתבתם, ובאמת כתבתם את הדברים, החסימה זה ביטוי יכולתה הטובה. כשאני חסומה, מה אני אומרת? זה לא יוצא ממני. אני מרגישה אני עוד לא יצאתי לאור, או יצאתי רק בחלקיות לאור בחיים שלי. נכון. זאת אומרת, הנה זה משפט שאנחנו אומרות הרבה פעמים, שזה באמת החסימה. עכשיו, אם נברר, לא לחפור, אומרת ימימה, אל תרבו לחטט, תרבו לחפש מה טוב בך, ומעט מן האור יגרש את החושך. תדליקי נר קטן בחדר חשוך, והנה תדליקי את האור. אז תגידי לעצמך במה את כן טובה. אל תמני את כל המינוסים שלך, שאני לא NLPיסטית, אני אדריכלית במשרד השיכון, זה הכי שווה. אז הקטע הוא באמת, החסימה זה להתחיל לדבר על הביטויים הטובים שלנו. עוד משהו שכתבתם כאן, שנעמי כתבה, כל ילדה, משום מה שמעת רוקמת, מרכיבים, נכון, זה רוקמת, היא לא אמרה רוקמת, אבל אנחנו רוקמות אט. למי שאין סבלנות לא יכולה לרקום, זה לא בום טרח, זה לא להדפיס ולשלוח, זה לרקום. אמא שלי, וואלה, כמה אמא שלי נוכחת בשיעור, אני שמה לב לזה פתאום. אמא שלי הייתה מגיעה אליי הביתה לפה, והייתה אומרת, את רוקמת את הבית שלך לאט לאט. מה זה רוקמת? פעם שמה תמונה, ופעם היום שמתי שנדליר, כאילו כל הזמן את עושה איזה דברים שיעשו לך טוב, יעשו לסביבה שלך טוב, לעצמי טוב. אז הרוקמת היא מדברת על כך שאנחנו לוקחות, אוספות, יש רישומים מהילדות. עכשיו הרישומים האלה, פעם קראנו לזה שריטות, בימימה קוראים לזה רישומים, כי זה רשום בנו. אבל אם אני אסתכל על הרישום הזה, ואני אראה מה טוב היה בו, ואני אתחם גם את המיותר, את הרע, את העומס שבו, אז אני אראה גם את הטוב של אותו אירוע. אם נותנת חום ממש, אז יש ביטחון, המרכיבים האלה מילדות, זה הסכמי האמונות, כל ילדה רושמת מרכיבים, אוקיי, יופי. אז אני רוצה בתוך הדבר הזה לדבר על החלקיות, טוב? שכל אחת, מטרת הלימוד, כפי שימימה מגדירה בחלק הזה שהקראתי לכם, זה התפתחות הכרתית ליש שנמצא בתוכנו. בכל אחת טמון פוטנציאל אדיר של כוחות חיים, יכולות וכישרונות. אז יאללה, להתחיל לאסוף אותם. מה היכולות שלך? זה לא רק התארים שלך. את יודעת לעשות, לא יודעת מה, את המרק הכי טעים. את יודעת לנווט בעיר זרה. את יודעת לדבר עם אנשים. אני זוכרת שתמיד הייתי אומרת לאנשים, אבא שלי יודע לדבר עם אבנים. היו פוקחים עיניים כאילו אני נפלתי על... אבא שלי ידע לדבר עם כל בן אדם, גם עם בן אדם נשיא, וגם אם זה היה פועל פשוט, אחמד מרנטיס, תמיד הוא ידע לדבר עם אנשים. בעיניי זה גם כישרון, זה גם אינטליגנציה. פעם דיברו על אינטליגנציה, אם אנחנו יודעות מתמטיקה או לא יודעות מתמטיקה. אנחנו יודעות היום שיש לפחות 7 סוגי אינטליגנציות, מרחבית ותנועתית וחברתית ורגשית וכו' וכו'. אז המטרה של הלימוד הוא באמת לזהות את הפוטנציאל של כוחות החיים שיש בנו, של האנרגיה שלנו. שואלים אותי, אתכם בטוח,
מאיפה יש לך אנרגיה, מאיפה יש לך כוחות, איך את יודעת לכתוב ספר, אני לא כתבתי ספר, נעמי כתבה ספר, מאיפה את יודעת להתעסק באומנות, מאיפה את יודעת לצייר, אני לא, אני מנסה, אני עושה את המשפט הימימאי המקסים שאומר, אם נפלת קומי, נפלת תקומי, הרי כל הקטע בין אנשים מצליחים ללא מצליחים, זה אלה שהצליחו פשוט קמים יותר מהר לדבר הבא שלהם. ויש כאלה ששוקעים בזה שהם נפלו והם נשארים למטה. אז ההתפתחות ההכרתית ליש שנמצא בתוכנו, הכוונה שאנחנו לומדות להסיר את העומסים והחסימות שמונעים מהטוב שלנו להתגלות, אנחנו מאפשרים לאור הפנימי שלנו לצאת יותר ויותר. מכירות? יש אנשים שאתם מסתכלים עליהם ואומרים, אתה מה זה מאיר? כאילו, את מה זה מאירה? משהו באור שלך הפך להיות משהו אחר. זה כי בפנים אנחנו, ואם יש לנו, סליחה על הביטוי, חדשקונים באותה תקופה, זה משהו סוער כרגע, הורמונלי, רגשי, כל מיני דברים כאלה. האור שלנו זה האיבר הכי גדול בגוף האדם. ואיזה יופי שהאיבר הכי גדול בגוף האדם מתחדש כל 3 שניות. וואו, אז אם הוא מתחדש כל 3 שניות, אז אולי גם אנחנו יכולות להתחדש ככה על הדרך איתו. אז הכוונה של היש הנמצא בתוכנו, זה באמת בכל רגע נתון כרגע, והדגש הוא על כרגע. עומס זה לערבב בין הזמנים. הבוקר קמתי עם פרצוף, אבל עכשיו את עם פרצוף? לא, עכשיו אני עם פרצוף טוב. אז עכשיו ועכשיו ועכשיו. וזה מאוד מאוד חשוב, כי הלימוד הזה מדבר איתנו, על להיות ברגע הנוכחי. הוא עושה עבודה התפתחותית נהדרת הלימוד הזה, כי הוא אומר לנו, תעברו מתפיסה אשלייתית, שהכל חייב להיות טוב, לתפיסה מחודשת של חלקיות מבורכת. כרגע צעדתי 2 צעדים, נכון? נכנסת לבריכה הגלית, צעדת 2 צעדים ראשונים, הללויה. מחר תצעדי אולי 20 מטר, אולי 200 מטר, הללויה. זאת אומרת, בכוונה אני מגזימה עם העניין של אנשים שעוברים שיקום, תלכו על החיילים והחיילות הפצועים, הם עוברים שיקום ואנחנו אומרים, טוב יופי, אז הוא עובר שיקום. שיקום זה עבודה מאוד קשה, זה יום יום להגיד אני רוצה להשתקם, יש בי רצון וצורך ולפעמים אין, ולפעמים הם נופלים. יש ימים של ירידת סוכר שאין חשק לעשות כלום, ואם אין חשק לעשות כלום, לא בכוח. לתת זמן, כי יש מתנה בהמתנה, אומרת לנו ימימה. תמתיני. אז כרגע אין לך כוח, אבל מחר יהיה לך, בעוד 2 שעתיים יהיה לך, אולי את צריכה ללכת לנוח 20 דקות, בחיי נפשות לפעמים. אז העניין הוא באמת, זה ללכת על תפיסה של חלקיות מבורכת. בחיי היום יום שלנו, המורכבות והחלקיות מקבלים ביטוי מעשי בכל תחום, ואני רוצה לדבר איתכם על כמה דברים. גם במערכת יחסים שלנו, עם עצמנו, עם בני זוג, עם ילדים, עם הורים, עם מי שיש לנו, בכל מערכות היחסים, אנחנו יכולים לחפש קודם כל את החלקים הטובים, ואחרי זה את החלקים הטעונים תיקון. ואני כבר מקדימה משפט ימימאי שאומר, אין מערכת אחת מתקנת מערכת אחרת. התחסלה הוועדה לתיקון הגבר, הוועדה התפטרה, אי אפשר לתקן את הבעל שלי, להפוך אותו לפחות אגרן של ספרים, לפחות מינויים של עיתונים, אי אפשר, זה הבחור, זה מה יש, ואם את מנסה לתקן אותו, זה רק יכשיל אותך, והזוגיות תהיה לא טובה. אז הוא ירצה, ובמקום אחר הוא יעשה מה בראש שלו. זאת אומרת, בעצם כל אחת מאיתנו רוצה מה? שיקבלו אותה כמו שהיא, שיקבלו אותה, שיאהבו אותה, שיעריכו אותה בדיוק כמו שהיא. וכשאנחנו הופכות לעשות את זה עם היחסים שיש לנו מסביב, אז אנחנו מקבלות את זה במראות בסוף, שפשוט לא באים אלינו בכל כך ביקורת. עכשיו, אני רוצה לדבר
החלקיות עוד רגע אחד. החלקיות זה לא רעיון תיאורטי. הוא יכול להיות שאני מזהה קודם כל, אני נותנת לכם כלים מעשיים לראות את החלקיות. אחד, אני אדבר על 5. אחד, זה זיהוי החלקים השונים בכל מצב. לראות את המורכבות. לזהות את החלקים השונים בכל מצב. יש לי גם מגירות, ויש לי גם ניירת של בנק, ויש לי גם להחזיר ספר לספרייה, ויש לי גם להרים טלפון. סתם אני הרבבתי כאן דוגמאות. אז קודם כל תרשמי, אני רושמת to do list. אני רושמת גם דברים אישיים, גם דברים עבודה, וגם אני רשמתי היום מה התפריט לשבת שאני עושה לשישי שבת, כי הזמנתי רק נכדים. יש לי יום הולדת, והמתנה ליום הולדת ביקשתי שרק נכדים יגיעו, בלי ההורים שלהם, יהיו כאן 12, לא יודעת כמה נכדים יהיו, עוד לא אישרו הגעה. אבל שזה לא יישאר לי בראש, אני כבר רשמתי מה התפריט. זה אומר שאני כבר אגזור את נושא הקניות מחר מחרתיים, ואני מפחיתה מעצמי עומס. אז הדבר הראשון, לזהות את החלקים השונים בכל מצב. לזהות מה החלקים שכרגע נמצאים ולא נמצאים. מה המורכבות. 2, להבין שתמיד יש אפשרות לבחירה טובה יותר. אני יכולה לקנות, אני יכולה לבשל, אני יכולה לקנות בעצמי, אני יכולה לשלוח מישהו אחר שיקנה, אני יכולה לבקש מכל זוגות ההורים ששולחים את הילדים למלון הזמני, להגיד לכל אחד אם אפשר לשלוח משהו קטן עם הילדים. יש לי הרבה בחירה, לא חייבת לעשות את האוטומט שלי שאני עושה הכל לבד. זה השני, סתם דוגמה ממני על משהו שהוא מטלה. אז ההבנה שתמיד יש אפשרות לבחירה טובה יותר, גם אם היא חלקית. הדבר השלישי, לקבל את החלקיות כברכה. להבין שהחלקיות איננה פשרה, אלא מתנה שמאפשרת לנו התפתחות. חלקיות זה ברכה, היא מאפשרת לי התפתחות, כי אני ממתינה. אני ממתינה שהעץ הזה יגדל, אני ממתינה שהילד יגיע, אני ממתינה שהתינוק ייוולד, אני ממתינה לראות מה יהיו התוצאות של ה-MRI הבא, לראות אם יש פחות שבר בברך. אולי הסידן, אולי הפעילות הכוח שאני אעשה, עם התנגדות, אולי המנוחה, אולי אני לא נחה, אולי לא נתתי זמן שיקום לגוף שלי. הגוף רוצה להתחדש, אבל הוא זקוק לזמן להתחדש. אז זה הדבר השלישי. הרביעי, זה שימוש בתיחום. אתם זוכרות, דיברנו על המילה תיחום, עוד לא הרחבתי עליו, אבל תיחום, שימוש בתיחום לחיזוק החלקים הטובים. להפריד בין החלקים השונים, כדי לאפשר לטוב להתחזק. זאת אומרת, ברגע שאני מפרידה, אז אני רואה מה יש, כן, ואני רואה גם מה אין. הם לא יבואו להדלקת נר חנוכה, אבל אלה כן יבואו. ובסוף אתם יודעים מה? זה רק יהיה אני עם הנרות חנוכה. זה מה זה כיף. אני מדליקה גם על עדן החלון כמו ירושלמי ברצינות בנווה מונוסון, היחידה בארץ שמדליקה בנווה מונוסון בחוץ, כזה מנורה ירושלמית עם שמן כזה, כי אני צריכה להפיץ את הנר, ואני גם מדליקה בתוך הבית, שיהיה לי הרבה אור, איזה כיף. אז השימוש בחיזוק, אמרתי להפריד בין הדברים הטובים, והחמישי, זיהוי ההזדמנות, בכל מצב, לראות את האפשרויות החיוביות, הקיימות בכל סיטואציה. את יכולה לחזור על המשפט הזה? כן. זיהוי ההזדמנויות, כן, אני אחזור. זיהוי ההזדמנויות, בכל מצב, לראות את האפשרויות החיוביות הקיימות בכל סיטואציה. הנטייה שלנו הילדותית, הילדה שבי, זה רואה טוב או רע. הלומדת אומרת, זה מורכב מחלקים, אין טוב ורע, יש גם טוב וגם רע. יש טוב כרגע, ויש כנראה גם כרגע רע, שאני לא יודעת להתמודד איתו, אבל אני רואה אותו.
בסדר? יש אזעקה כרגע, חס וחלילה, אין אזעקה. יש אזעקה כרגע ואני צריכה להפסיק ולרוץ לממ"ד. מה טוב בזה? שיש לי ממ"ד. מה טוב לזה? שאני שומעת. מה טוב בזה? שיש כיפת ברזל. מה עוד טוב בזה? אני לא יודעת, נעשה רשימה מה טוב בזה. שאת מסוגלת לרוץ. תודה, שאת מסוגלת לרוץ. תודה רבה. מה? לא שומעים. שהברך לא שבורה. יותר מזה, שאני אומרת איזה כיף שימשיכו לראות עלינו, ככה הם מפנים את כל מחסני התחמושת, לא יישאר להם. בסדר? בחיוך. אנחנו לא תחת הזיה כרגע. אני לא לקחתי פטריות לפני שהתחלנו את השיעור. אבל אנחנו כן מתאמצות לראות בכל סיטואציה את הטוב. כאילו, אין שום דבר טוב בזה שבחור נפצע, או מישהו נהרג בתאונת דרכים. אין בזה שום דבר טוב, אבל זה מה יש, מה נעשה? אז אני אזהר כשאני נוהגת בכבישים. אז אני יבין איזה כוחות יש לי עכשיו שנותרתי חס וחלילה לבד. או כל מיני דברים מהסוג הזה. טוב. זה מגיע רק אחרי. מגיע רק, נכון, אבל זה החוכמה זה לא יכול להגיד. נכון, אבל אנחנו יכולות מעכשיו, לפני שזה קרה לנו, או קוראים לנו כל מיני דברים, לקחת כל רגע ולהסתכל על מה טוב בסיטואציה. אז אמרתי לכם 5 דברים, ומה שאני מבקשת מכם, מלאכה נוספת לזה ששאלתם פידבקים עליכם, מלאכה לרישום במחברת, כשעולה בך עומס, אילו חלקים טובים עולים, כשעולה בך עומס, אילו חלקים טובים עולים, יחד איתו, ומלמדים אותך על מורכבות שיש בה גם ברכה. ואנחנו בסיכום השיעור. פלשתי בכמה דקות, נכון שזה בסדר לכם? אני מדויקת עד גבול מסוים, כנראה לפעמים אני לא מדויקת. יש רגעים שחבל שהם חולפים, כי הם חולפים כל כך מהר, וכאילו לא הספקנו עוד לשמוע כלום. מה שהיינו צריכות להספיק, הספקנו, וגם לא הספקנו את כל השיעור שאני תכננתי, זה בסדר. דרך אגב, באמת, אסור להציף. זה לראות את הטוב. אי אפשר להציף את עצמנו, מספיק שנבין משהו קטן, חלקיות, יחסיות, זה לא טוב ורע, זה מורכב. זה שאני קמה בבוקר ואין לי מה אני עושה, יכול להיות ששם נובע מעיין היצירתיות שלי. אומר פרופסור אדיג'ס, שהוא פרופסור לניהול שלמדתי אצלו הרבה שנים, הוא אומר שאת כל הרעיונות הכי טובים, הוא שמע ממנהלים שהיו ילדים משועממים, או שהם היו לפחות בגבס חצי שנה באיזה בית חולים, רציני. דוקטור דינה אייזן, שכתבה ספר נפלא על הסינפסות, היא אומרת שאת הספר היא כתבה כשהיא הייתה ילדה קטנה במרסיי, ההורים שלה היו באיזה שליחות בפריז, שלחו אותה, לא יודעת איכשהו, היא הייתה בבית חולים חצי שנה עם גבס, וכל מה שהיא עשתה זה יכלה סוכריות בשביל להפיג את הזוועה שהיא הייתה בה, והפכה להיות מאוד מאוד שמנה, ואחרי זה הייתה רופאה מצטיינת, ומסע חיים מטורף האישה הזאת, אני מעריצה שלה, באמת אני ממש אוהבת אותה, היא גם כותבת אחלה פוסטים, היא גם למדה ימימה לפי דעתי, כי כל הפוסטים שלה מאוד מאוד מקסימים. דוקטור דינה אייזן, אני מפרגנת לה. היא עדיין פעילה? היא מאוד פעילה, לא כרופאה, אלא היא מרצה בכל הארץ והיא כותבת ספרים. והיא אמרה, היצירתיות התחילה כשהייתי משועממת עם גבס, מה שקרה, עם גבס ועם ממתיקים לידי. אז איך אומרים, אנחנו לא יודעות. אולי זה טוב, איזה כיף. אבל... כן, גם הצירות לפעמים עוזרת שאת יושבת שם, לחשוב הרבה מחשבות, ומשם באים הרבה מאוד פטנטים. יפה. אז אנחנו בדקות הסיום, ואני מאוד אשמח לשמוע מכם ככה, מילה לסיום, מה לקחתם, או תכתבו בצ'אט, או תגידו בקול רם, זה חשוב השיתופים האלה, זה עוזר לכולנו לקבל הבנות. אני חושבת בבקשה. שמה שעוזר לי,
הזכות שזכיתי להגיע לגיל 80 ולהיות, להסתכל כל יום במראה ולומר מה זו את בת 80, זה בטח טעות, או המראה טועה או אני טועה, ולהבין שפסקי הזמן שלי היום בחיים הם כל כך מתוקים בכל כיוון. אם אני יכולה אז אני עושה, אם אני לא יכולה אני אומרת את זה בעצמי בקול רם, אז תעשי את זה מחר. הוויתור העצמי הוא מתנה מאוד יקרה, ואני חושבת שזה הגאווה שיש לי בהזדקנות שלי, וזה אני מנסה להעביר לנכדים, לדעת שבגרות זה מה שסללת בצעירות. והרבה קבלה עצמית אני שומעת אצלך, שזה מדהים. כן. יופי, כן. תודה רבה. מי עוד מוכנה להגיד משפט סיכום בקול רם? גלית? אני מוכנה להגיד האמת היא כאילו לא הבאתי את העומס לרבדים כאלה רוחניים של ילדות ועל מה זה יושב וכולי, אבל עכשיו אני בעצם מתחילה להבין שכל דבר קשור בילדות שלה, כל דבר נמצא שם. ומה שעולה לי זה שאנחנו צריכים לנהל את זה, כל הזמן לנהל את הדבר הזה. פשוט לשים אותו מול העיניים ולכתוב את סדר העדיפויות, את הבחירות, במה עכשיו נתמקד, מה רגע נשים בצד, ולבקש עזרה, להוריד מאיתנו את אותם חלקים שבאמת שאני יכולה לוותר עליהם ולהעביר אותם בכיף לאחרים, שיעשו פשוט ככה להקל עליהם. יופי, יופי. אני ממש רוצה שתלכו עם מילה, משפט שלקחתם מהפגישה. לחפש את החלקים הטובים. לחפש את החלקים הטובים, ואם צריך להביא פנס, להדליק את הטלפון, יש בו פנס. לחפש את החלקים הטובים, זה פעולה הכרתית, אני עושה את זה ביוזמתי, אני מחפשת את זה. וואו, מקסים, יופי. ואחרונה חביבה, את איילת לא שמעתי היום בכלל. נגיד, אני כתבתי אז האמת, תוך כדי בצ'אט, אני אגיד שלי התאים בול היום שאמרת לה, אני לא כתבתי את זה בדיוק, איך שניסחת את זה, אבל העניין של המנוחה, שלא להאיץ, ומה שמתאים, כאילו אני היום, לפני השיעור, החלטתי שמחר אני לוקחת יום חופש, אני נשארת בבית לנוח, אז זה חיזק לי נהדר. את ההחלטה. נהדר. תודה, איילת, נהדר. אז מי שעוד רוצה להגיד, ואם לא, אני לא אימפוזינג, כאילו אני לא מכריחה, רק אני מזמינה. רק כמה מילים. בבקשה. אני יוצאת עם זה לקבל, זאת אומרת להפעיל הבנה עצמית עם חמלה ולא רק ביקורת. וואו, נהדרת. אז תעשי מלאכה על זה השבוע. כל פעם שיש לך ביקורת, אני רצינית, עלה לך ביקורת, את מזהה ביקורת, תגידי לה ביקורת, איזה יופי, ראיתי אותך, אני כבר לא הילדה. אני עוצרת את הביקורת ואני שמה חמלה במקום. אני נותנת חום לעצמי, אני מחבקת את עצמי. אני אומרת לעצמי דברים טובים במקום ביקורת. כי במילה ביקורת יש את המילה קור. זה קר לקבל ביקורת. כואב. נעמי, האחרונה רוצה להגיד משהו? כן, שאני מברכת את זה שאני קמה בבוקר, לפעמים אין לי מה לעשות, כי בסופו של יום אני מבינה שאני עושה המון. כל הכבוד. טוב, אז תודה רבה לכם. שבוע מבורך, ניפגש שבוע הבא. תודה, תודה, שבוע טוב. ממש כיף, תודה. תודה לכל הבנות. תודה רבה. ביי. רגע, סטופ רקורד.